Mag-eksperimento tayo ng ulamin natin ngayon kasi meron tayong rice. Ito, tomato sauce, di ba? Para hindi ko na siya igisa, i-boiling ko na agad yung sabaw. Tapos lagyan ko ng mani. Tapos lagyan ko ng tuna. Yan. Tapos may luya tayo at bawang. Boiling na agad yan. Tapos meron tayong ayan, dahon ng malunggay. Sa wakas, meron akong malunggay. Sponsor by Marlin from Takana, Mercasit. Ayan. Ano siya malambot. Ayan, Diyos ko po. Gustong gusto ko po yan. Ayan ganyan na lang yung pag ayan. Ganyan ko na lang kasi gusto kong sulitin yung malunggay. Tinalbusan ko na lang. Sobrang kasi yung yang siya. Yan ang lambot. Grabe. Wala naman akong paglulutuan na maisipan. So, masasayang na yung dahon. Kaya ito na lang yung aking gagawin. mag-eksperimento tayo. Yummy, yummy. I'm sure yummy. Tayo na. Okay na yan. Ugasan ko lang. Pitin natin to. Hindi ko na yung igigisa. Boiling na. Agad yung sabaw. Para magkalasa. Wala tayong sibuyas Sibuyas sana. כן אפשר לומר שמי שתקף שם עשה את זה בגלל המקום האסטרטגי והמשמעותי והחשוב עבור אולי גם צבא סוריה המנסה כרגע בימים אלה להתחדש וגם עבור הטורקים כפי שציינתי מקום שלא רחוק מטורקיה ומקום שממנו אפשר להגיע במהירות ובדרך נוחה לעזורים נרחבים בשטח המדינה בשטח סוריה וזה קורה על רקע הניסיונות גם של ההצבעה של ג'ולני של המשטר הסורי לנסות ולהקים מחדש איזשהו צבא, איזשהו כוח לוחם בתוך המדינה, בתוך סוריה ונגד המשך שירות של כוחות צה"ל בגבול, סמוך לגבול עם מדינת ישראל, עדיין מורכבות גדולה מבחינת מה שקורה כרגע בתוך סוריה, ניסיונות של מדינות לרבות טורקיה. Kakainin ko rin to. Yung luya, kakainin ko rin talaga siya. Nguyain ko yun ng nguyain. Para masulit ko yung lasa niyan. Madalang kasi akong nag-uulam ng mga linuyaan, binagoongan. Meron tayong alamang. Pero powder nor lang yung ilagay natin dito. Tapos konting sugar. Tapos ito, para magkakulay yung ating sabaw. Kasi pag wala ito yung panlagay sa pasta So medyo merong kunting karne. Sarap. Bawang at luya. Pagsabay-sabayin na. Lagyan natin ng olive oil. Lagyan natin ng nor. זה ברור, מי שיודע יודע, אבל עדיף לא להצהיר על מה Tapos paminta.
ארצות הברית לסוריה, משך את התקיפות לישראל ומגנה אותם, מבקש לא לחמם את האווירה באזור. רק נזכיר, ישראל עובדת בסוריה, יש לנו חיילים שעושים שטח, זה באמת נשמע מתחת לרדאר, כי המטרה היא לא לעצבן את הסורים, אלא לא לעצבן את הסורים. Tapos konting sugar. עכשיו לפרויקט החדש של ערוץ 12, עסק תומך לוחמים לפניך, מפרגנים לעסקים, לאנשים הטובים שהתגייסו למען החיילים שלנו. Amoy manok. Nangangamoy na yung sabaw. Ang sarap-sarap. Ito na yung ating tuna. Tapos ito na yung pampalasa. Ayan, oh. May ano na yan, may giniling. Para maiba naman yung ating panglasa. O, diba? Ulam na. Nakalimutan ko kasing bumili ng ano yung sutanghon. Sabaw lang po. Sulit na po sa akin. Sapat na po. Ayan. Pag kumulo, saka natin ilagay yung ating malunggay. Ayan po. Siguro luto na yung mani. Wow. מה בעצם אתה מבין שקרה שם? Okay, nalagyan natin ng konting alamang. Ayan, may alamang ako. אף אחד לא מבין. קודם כל יש צו איסור פרסום, כך שהמשטרה לא אומרת לנו כלום. Tapos, lagyan natin ng itlog. אנחנו לא יודעים, אי אפשר לדעת מה היה שם. זה לא מובן. זה לא, שבן אדם בן 27 מגיע לשתי ילדים בני 5 ו7.5 ודוקר אותם אחת למוות ואחד במצב קשה, ועכשיו הוא חושב קצת להתייצב, עשו לו ניתוח אתמול והוא במצב יותר Tapos, ilagyan na natin yung malunggay natin. כן, כן, ברוך השם. איפה הבשורה הנוראית הזאת תופסת אותך? בעבודה. הייתי בעבודה כמו כל בן אדם נורמלי, קיבלתי טלפון מהבן שהיה שם, אחרי שהם הזעיקו את מד"א, הוא התקשר אליי המשפט Ayun, הראשון. okay na. Pag kumulo na yan, okay na to. Kakain na tayo. Yan ang ating ulam for today. Okay? ויצאתי, לא רציתי לראות, ואז פתאום Kang okay na to ang ating uulamin for today. את השנייה. חזקים. Oh, wow! Wow, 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 wow! Ang ating uulamin for today. O, di ba? Nakagawa na tayo ng eksperimento. Oh, tayo na. Wow! Ang sarap! May tuna, may mani, malunggay. Ayan, oh. Oh. Simpleng luto. Ayos na. Oh, di ba? Sarap. אמן, תודה רבה, ושיהיה בשורות טובות לכל עם ישראל, בלי תודה. יוצא מן הכלל. Ito na yung ating ulamin. זה משתתף בצערכם. האב וילדיי. תודה רבה. Ito na, kain na tayo. תודה שאתה מדבר. תודה רבה. תודה רבה. Wow. מתחיל בזה שבאמת הוא לא יודע על מה להצביע. וואו. אין יותר מדי שבטים והם לא מכירים את הדמות הזו. פשוט טרגדיה קשה. והדרך שבה הוא מתמודד כן. עם האסון הנוראי הזה, ובכל זאת מנסה, אולי בשביל המשפחה, אולי בשביל עצמו, להחזיק את הראש מעל המים ולדבר ולספר מה שעובר על האיש הזה והבני
עם חמאס שלא יהיו עוד חיסולים ממוקדים, אלא רק תגובה לאיומים מיידיים. ישראל, ראש הממשלה, יזוז אחורה. Aba, mura ba tanggap-agawad si Kaagi? Nani, kataong kong Diyos. צה"ל רוצה יד חופשית ברגע שמזוהה מחבל כזה, גם לגבי חיסול של מפקדים בכירים בצמרת חמאס. קושנר לא אומר Binakar ko lang kanina, tikpa. בנושא הזה, אבל בישראל מקבלים את זה כהסכמת שבשתיקה. Sabi pa papalingkan ko. להסכים גם בפעולות מהסוג הזה, במקרים מיוחדים, אומנם זו לא מדיניות של... Pilin. כלומר, Nang-eksperimento na sa baw ko. גם לא בארצות הברית, Mani.